מה קורה חבר'ה, כאן רייזר ואנחנו משחקים בסקייברס. כן, בקיצור סקייברס. מה קורה חבר'ה, כאן רייזר ואנחנו ממשיכים לשחק בסקייברס. אני משחק בסרבר רוסי אבל זה לא אכפת לי. ואני מצלם בלי ליאל, אבל מה אכפת לי? מחר אני אצלם עם ליאל. טוב, אנחנו נתחיל. או שלא. טוב, אנחנו התחלנו. וואי, חלק מברזל. מגניב. טוב, דברים לא טובים, אבל מה אכפת לי? טוב, בוא נלך לילדה הזאת וואי, כמעט נפלתי. טוב, יאללה. יופי. מה זה? וואי. איזה האקר מסריח, הרגתי האקר. ראיתם? הרגתי האקר. אוקיי, בואו נבנה עוד גשר. בסדר שאני מדבר, פשוט אין לי על מה לדבר, אז בקיצור. אתה תיפול. יופי. עכשיו אנחנו צריכים בלוקים. אנחנו חייבים בלוקים. אבל אין לנו בלוקים. וואי, ממש לא טוב. וואי, זה פשוט... טוב, אני אחזור לכם בעוד כמה שניות. אוקיי, קודם כל אתם חייבים להירשם אליי ולחבר שלי שקוראים לו ליאל גיימינג 228. וזהו, זה מה שאתם צריכים לעשות. ולליאל גיימינג אתם חייבים לשים דיסלייק. הקישור לערוץ שלו יהיה בדסקריפשן. זה המשחק האחרון, כי אני כוח לצלם, אני חייב לערוך וללכת לישון. או שאני גם יספיק להעלות את הסרטון. טוב, איפה איש אחרי זה? לא צריך להרוג אותו, כי אני נוב ואני לוזר ואני חייב לומר לכם ביי, כי מצטער שאני לא יכול פשוט לצלם עכשיו הרבה זמן. עוד מחר אני אצלם לפחות 10 דקות עם ליאל. טוב, אז נתראה בסרטון הבא. כן, בטוח ביי.